כן, שאם זכו לי טוב, אז סיכמנו שנחזור על מה שכבר קראנו. פעם נוספת. אז זה מה שנעשה עכשיו. אז עוד פעם מתחילת סימן צדיקתית. אמר החבר, אמנם כן, וכאלה הן מצוות תורתנו כולן כתובות בתורה מדיבור השם למשה, וממה שכתב משה ונתן לקהל הגדול ההוא ביותם ביחד במדבר. לא נצטרכו בה למסורת קבלה של יחידים, פרשה פרשה, פסוק פסוק, מצווה מצווה. כלומר, לא רעיונות, לא פילוסופיות, לא הרגשות, לא רצונות, לא דמיונות, לא תחושות, לא חוויות. מה כן? הוויות. הוויות שבאו מדבר השם למשה. בדבר השם שמיים נעשו, וברוח פיו כל צבעם. דבר השם זה החיות האלוהית, הפנימית, המחוללת, מקיימת ומעצבת את כל היש. ודבר השם זהו מקור דבריו, ודבריו הם חיים וקיימים, נאמנים ונחמדים, לעד ולעולמי עולמים, על אבותינו ועלינו, על בנינו ודורותינו, ועל כל דורות דבר ישראל עבדיך. לשמוע את דבר השם זה לתפוס את הדיבוריות הזאת החיה בנשמת האומה, ובתודעתה, ובממשותה, ובהתנהגותה. זאת הנקודה המרכזית של התורה. ועל כן עניינה הראשוני של התורה הם הקורבנות. ועל כן מציג החבר למלך את הנושא הזה כנושא הראשון של מצוות התורה. והוא מפרט. תכונת הקורבנות, ככה באה מצוות תורתנו. גם מה שזה לא רק יוזמה יפה של החבר, אלא זה בהתאם לקו שהוא עוקב אחרי משה רבינו. גם משה רבינו בראשון אחרי הקמת המשכן, זאת אומרת יציאת מצרים, מתן תורה, הקמת המשכן, חטא העגל והקורבנות. המשכן והעובדים בו. ופה מפרט של ספר העבודה שעניינה הקורבנות, זה הנושא העיקרי של ספר ויקרא. תכונת הקורבנות ואיך מקריבים אותם ובאיזה מקום ובאיזה צד ואיך נשחטים והמלאכות השונות שנעשות בדמם ובעבריהם, כולם בביאור מת השם שלא יחסר מהם דבר קטן ויפסד הכל, כמו ההוויות הטבעיות אשר מתחברות מיחסים זעירים, מדויקים, לא תשיגם המחשבה לדקותם. שאם יופר סדר היחסים ולו בכלשהו, הייתה ההוויה הזו מתקלקלת, והצמח או החי או האיבר ההוא, דרך משל, פגום או קלה. כלומר, הציות לתביעת הדקדקנות במצוות ובכל מערכת עבודת השם, שעיקרה הוא עבודת הקורבנות במשכן, מה שבמבט חיצוני אולי נראה כצייתנות לכוח עליון, ככניעה מול הבלימה. האלוהית שלעומתה מתאפסות נטיותינו לחשוב, להרגיש, להעריך ולמצוא טעם ועניין בדבר. זו האוריינטציה, לא יודע איך לקרוא לה, פשוטה או פשטנית או ילדותית או אלילית. אני מתלבט מה מכל התארים האלה מתאים, ושייך מאוד להתלבט, כי כל התארים האלה הם... יש מקום לתאר את מה שתיארנו פה בכאלה. אבל כל פנים, לא זהו המבט של עיקרי אמונת ישראל בתורה, שמעמידנו עליו רבנו. פה מוסבר המבט, במבט, המבט הזה,
במבט חיצוני, אולי כך הוא מוחש, או כך הוא מוסבר, או כך הוא מורגש לכל מיני טיפוסים או נפשות. ביניהם יכול להיות גם טיפוסים דתיים, וגם תורניים, וגם רבניים. ובכלל, יהיה אשר יהיה מי שכך חושב. ומכל מקום, רבנו לא מסביר כך. פה מוסבר המבט הפנימי, האמיתי. החבר מסביר את זה אחרת. לסברות האדם ולרגשותיו, בקביעת צורתה וסדריה של עובדת השם, אין כל משקל בכל מקום, משום שיחס הווייתנו הלאומית לאלוהות היא כיחס גוף לנשמתו. כמו שאנחנו יודעים, העניין האלוהי השוכן בנו כנפש וכרוח החיים אל הלב וגוף האדם. אנחנו כל הזמן משננים את מה שיהיה כתוב פה בהמשך. הרב באורות כותב, הבינה יותר שלמה ומתוקה של דת האלוהות היא הכרת היחס האלוהי לעולם הכללי ואל כל פרט ופרט מפרטיו החומרי ורוחני כיחס הנשמה, כלומר הצד הרוחני המחיה והממלא אור קיום ההפרחה אל הגוף, אל הדבר הנדרש לחיים, להוראה ולהפרחה. היחס הזה כשהוא מתמלא בלב ונפש הוא מלא אותם אהבה יותר מיראה ונעימות היגיון ושלווה יותר ממרירות הזדעזעות. וברוח הזאת זה רוח של כל גדולי ישראל ובטח של רבנו. אז מאחר שסברות, זאת אומרת, אין מקום, זאת אומרת, התביעה היא לדקדקנות מאוד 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 בפרטי הפרטים של כל מצווה, זה קריטי כך ולא אחרת, ולסברות האדם ולרגשותיו בקביעת צורתיו וסדריה של עבודת השם, אז אין כל משקל וכל מקום, משום שיחס הווייתנו הלאומית לאלוהות הוא כיחס גוף לנשמתו. והחיות האלוהית שורה בנו היא כהוויות הטבעיות שיסוד הרכבתן ביחסים דקים מן הדקים, כמו שאומר פה רבנו. כלומר, כחיות ביולוגית, שתנאים מדויקים להווייתה, והדיוק מהותי וקריטי לה. לדוגמה, השלכות כבדות, השינויים הקטנים ביותר, בסדר סליל ה-DNA. כי כל מערכת עבודת השם באה להעצים את השראת זרם שפעת החיות האלוהית בנו. משפט הזה משפט חשוב. בשביל מה אתם כן מצוות בן אדם? בשביל מה זה טוב? זו התשובה. כל מערכת עבודת השם באה להעצים את השראת זרם שפעת החיות האלוהית בנו. אמנם במאמר שני, אז רבנו יפתח את הנושא הזה עוד יותר בעריכות, והוא עוד יוסיף שם, לא רק ש... עבודת השם באה להעצים את זרם השראת שפעת החיות האלוהית בנו, אלא אומר לנו עוד ידיעה, שעל ידי זיכוכנו ידבק העניין האלוהי בעולם. לא רק שאנחנו חופרים את האפיק לפני זרם החיים של העניין האלוהי שהוא יחסו אלינו כיחס הנפש ויחסה אל הלב, כי השכינה הייתה בישראל בבחינת רוח חיים בגוף האדם, אז אנחנו מאפשרים לחיים להופיע בנו. אבל לידי שאנחנו החיים מופיעים בנו, הלא כל המציאות היא אורגנית, נכון? אז ממילא ישראל באומות כנשמה באיברים, אז כל האנושות וכל ההוויה, אז מופיע בה העניין האלוהי. וזה מטרת כל עבודת השם שבנו. אבל כדרכו של רבנו, לאט לאט, לא אומר לך את כל מה שיודע נגיד ברגע אחד. ופה, אז רק אומר דקדקנות, כי זה קשר, זה כמו ההוויות הטבעיות. כמו ההוויות הטבעיות אשר מתחברות מיחסים זהירים ומדויקים, לא תשיגם המחשבה לדקותם. אז לכן אין מקום לשחל באוצר תרופות שיתחיל לסבור לנו סברות. זה נראה לי, זה נראה לי. כמו שאתה לא מהנדס את עצם החיים, אלא אתה עוקב אחר כללי החיים, ואתה לא משנה את התנאים הכי דוקדקים. וזה קריטי, מה זה משנה, תעשה ככה, תעשה ככה, תניח תפילין על יד ימין, תניח לעצמו, מה זה משנה? אפשר אתה מניח תפילין? לא. כן. אז
קצת נכון שהיה מאוד קטרני, אבל אנחנו לא, אין לנו שום מקום לסברה בקריאת הסדרה הופעת החיים, אבל בוודאי שאנחנו חייבים להבין את, לעקוב אחרי הסדר, להבין אותם. בהחלט, גם ב-DNA, אתה... בהחלט יש לך מקום להגיד, תראה, אני יודע שאם אני משנה, אז יקרה כך וכך וכך וכך, ואני יכול לעשות המון דברים ולעשות מניפולציות על ה-DNA, זאת אומרת, להגיד, אם זה עובד ככה, אז בוא, אני יכול לתקן, כי פה אני רואה שיש פגם וכו', אבל להנדס את החוק, שאתה לא מעלה על דעתך. וכן ציין, אני ממשיך לקרוא את רבי יהודה הלוי. וכן ציין, כוונה משה רבנו, כך אומר חבר, כיצד יש לנתח את הבהמה הקרבה למתחיה ומה לעשות בכל עבר ועבר, מה לאכילה, מה לשריפה, מי הוא האוכל, מי השורף, מי המקריב, מבין בני הקבוצה שנצטבו על כך, הוא ולא אחר. מה תהיינה תכונות המקריבים, שלא יהיה בהמום ולא חיסרון, אפילו בשערם ולבושיהם. וכל שכן, הכהן הגדול, שיותר לו להיכנס, אל מקום העניין האלוהי, מקום השכינה, הארון והתורה. וכן צוינו הנקיות והטהרה הקשורות בכל המעשים האלה ומדרגות הטהרות והקדושות והתפילות. שירח תיאורם, ואנו מסתמכים בזה רק על מה שאנו קוראים בתורה ועל מסורת חכמים, הכל כדבר השם אל משה. אז ראינו כבר בשבוע שעבר שפה לראשונה שומעים אנו כאן על מקומה של מסורת החכמים כהמשך תורת משה. פעם ראשונה במאמר הזה, אלא בספר, כי אנחנו לא מכירים. אבל הנושא הזה יפותח והתברר במאמר שלישי. מאוד. ושם יתברר שאין עניינה בלעדי, ואף לא העיקרי של מסורת החכמים, האמינות במסירת הידיעות והרואות של משה מסיני ותולו. זאת אומרת, זה לא רק כי אנחנו מאמינים בחכמים, וחכמים לא משקרים אותם. אתם מבינים? זה כמו... עומד להיות פה רעיון קצת דומה, קצת בלבד, קצת דומה לנושא הזה של המסורת. אז אל תבין שערך המסורת הוא רק זה שאבא שלי לא שיקר אותי. כך דיברנו בזמנו. ופה, עכשיו לא מדובר על המסורת, אלא פה מדובר על מסורת החכמים. ומסורת החכמים, מה עניינה? אז זה לא רק זה ש... כל רב, הוא קיבל מהרב שלו, והוא קיבל מהרב שלו, ואלה הם שעומדים את הנוסחות המדויקות של המסורת. הם שומרי האש. זה לא רק במשמעות הזאת. יש ממד כזה גם כן, בהחלט. אבל שם, במאמר שלישי, לך יתברר שאין עניינה בלעדי. זה לא שאין עניינה. גם, זה גם עניינה, אבל לא רק זה העניין. אין עניינה בלעדי ואף לא העיקרי. של מסורת החכמים, האמינות במסירת הידיעות וההוראות של משה מסיני ותולו, אלא גדול וחשוב מזה כתפוחי זהב למעט מסקיות כסף בימים משובצים. על פי התוכן ורוח הדברים עליהם עמדנו בסוגיית הקבלה, הקבלה המסורת והקבלה הנמשכת בספר הכוזרי, ראוי למשכילים להבין, אתם זוכרים שאנחנו כל הזמן משתדלים להשכיל עד כמה שאנחנו יכולים, מקווה שלא... לא מתיימרים יותר מדי. על כל פנים, צריך לתפוס מה הגרעין הרעיוני הפנימי, מה תפוחי הזהב. עצם זרם החיים האלוהי, המתגלם בכללות דורות האומה, מתגלה באופיו האידיאלי העדין ברוחם של חכמינו, בהוד נפשם, ברומות שאיפותיהם, כי רוח האומה יתגלה בגדוליה, כך כותב הרב קוק. ומאחר של שיטת רבנו, סוד המשכן ועבודת הקורבנות שבו, כסוד ועניין המצוות בכללן, הוא להמשיך את החיות האלוהית שנשמת העולם בעורכי המציאות, להשרות את שכינת זרם שפעת החיות האלוהית בנו, על כן הוא מצביע על איכות זרם חיות שכינתית זו
המתגלה בעצם מסורת הרוח הנמשכת מדור לדור בישראל בהווייתם וברוחם של חכמינו. האינפורמציה המדויקת שבידם אינה אלא נגזרת מרוח החיים האלוהית הנמשכת בהם ומהם, עלינו ועל בנינו ועל כל דורות דריס אליו דרך. אתם מבינים? עוד פעם. מה העניין של חכמים? מה העניין, מה הערך המוסף של חכמים? לא רק כשומרי המידע, כשומרי המידע, או כמוסרי המידע, או איך נסביר מדוע אנחנו בטוחים שמה שהחכמים אומרים זה דבר השם. שתי תשובות יכולות להיות בדבר, הן שתי נכונות, אבל השנייה שפחות נוהגים לחשוב אותה היא היותר גדולה. אני לא אגיד יותר אמיתית, אבל יותר גדולה, יותר חשובה. התשובה הראשונה זה בגלל שמנאמן לנאמן, מוותיק לוותיק, מרב לתלמידו, שגם הוא הופך להיות רב לתלמידו וכן הלאה, עוברת המסורת שמסר משה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לבנים, הם מסרו לאנשי כנסת הגדולה, הם מסרו המסרו המסורה. כל אחד יקבל את המסורת, את הידיעות, ואנשים חכמים ואחראיים, ישמח משה ידיו עליו, אז הוא נאמן רוחו ויודע לא לזייף ולהגיד בדיוק מה שהרב שלו אמר. מכאן אתה בטוח שמתי שהרב שלך אומר לך משהו, אז זה בסוד ידו מרבו ורבו מרבו, עד משה לסיני שקיבל מהקדוש ברוך הוא. ולכן אתה בטוח שזו האמת. אבל ההסבר היותר עמוק הוא לא נעוץ באינפורמציה שבכך הוא שמע מרבו, כי איך נגיד, יש סיכוי שיש דברים והוא אומר שהוא לא שמע מרבו, כמו רבי אליעזר הגדול שאומר דברים שלא שמעתם אוזן מעולם. ואיך יכול להיות שלא שמעתם אוזן מעולם? אז איך הוא אומר את זה בתור דברי תורה? ואומר שם גם, יושב שם רבי יוחנן ונושק אותו על פי. חוץ מזה הוא אומר לו שרבי אליעזר הוא מעולם לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו, אלא זה בכלל לא ברור שהעניין של התלמיד זה פשוט להיות משפך וטייפ של רבו. זה לא, ודאי, לעולם יאמר אדם בלשון רבו, חז"ל אומר. הרב אמר, תגיד קודם כל בדיוק כמו שהוא אמר, ועל זה יש. תחזור בדיוק על המילים. מאוד חשוב. מכל מקום, תלמיד אמיתי זה לא שהוא טייפ, אלא זה שהוא עומד על דעת רבו, לקיים איניש הדעת הידי רבי עד 40 שנים, לעמוד על דעתו של רבו, זה כמו שימוש תלמידי חכמים. שימוש תלמידי חכמים זה לא רק שאתה יודע להגיד מה הם אומרים, זה לתפוס את הרוח שלהם, לתפוס את המנטליות, זה לתפוס את מה שהמילים לא יסבירו לך. לא מילים ולא כתב לא יסביר, כי אתה צריך לתפוס את האטמוספירה. זה נקרא דעתי דרבי. זה נקרא שימוש תלמידי חכמים במלוא משמעות העניין, מה שלימוד רגיל לא יכול לתת. וזה התלמיד האמיתי שקרא הרבה ושנה הרבה ושמת תלמידי חכמים הרבה. והמציאות הזאת היא אמורה ליצור לבן אדם תובנות, שהוא תופס את רוח הדברים, וכשאתה מבין את רוח הדברים אז אתה גם יודע לקרוא את המציאות, ואז מציאות מתחדשת, ואז אם יש לך שכל אז אתה יודע איך לנווט את המציאות החדשה שלא הייתה בימי רבך. אבל רוח הדברים הוא נשאר, כמו שרבי עקיבא, אז הוא לא אומר דבר שלא, שאינו הלכה למשה מסינה, אבל משה רבנו לא יודע מה הוא אומר. כי בפרטים, רבך לא אמור לדעת מה אתה אומר. אבל הרוח היא ודאי הלכה למשה מסינה. מה שמתגלה בחכמים, מה שעושה אותם לאמת, זה לא האינפורמציה, אלא זה הרוח. כי רוח האומה יתגלה בגדוליה. כי האופי של האומה לא מתגלה בדעותיהם או הלוך נפשם של ההמונים ברחובות, אפילו לא בבית המדרש, אלא אלה שהם תופסים את רוחי אשר עליך ודבריי אשר שמתי בפיך, תופסים את רוח הדברים. ואם חכמים אומרים מה שעושה את זה לאמת, מה שעושה את זה לדבר השם, כי הם דבר השם.
אופי, חיות האומה, מתגלה בחכמים. רוח האומה יתגלה בגדוליה. ורוח השם אשר על עמו מתגלה מי נאמן לנאמן, ותיק לוותיק, עד משה בסיני. זה החיות האלוקית אשר באומה. דבר השם שבו שמיים נעשו וברוך בי כל צבאם. דבר השם זה התוכן שהוא מתגלה כחיות, כנשמתיות, כעניין האלוהי המופיע בנו כנפש ביחסה אל הלב, או כרוח בגוף האדם. הרוח הזאת, הנפשיות הזאת, היא יוצרת את הנפשיות המיוחדת לחכמים. אם חכמים סוברים סברה, או חושבים מחשבה, או מחליטים החלטה, או פוסים פסק, זה דבר השם. לא בגלל שהרב שלהם אמר את זה, אלא בגלל שהרב שלהם אמר את זה. לא בגלל הגד הפרטיקולרי, אלא בגלל שפה יש את האישיות שכלל ישראל זורמת דרכה. וזו הנקודה החשובה. בזמנו דיברנו על זה של הקבלה, זה כל הקבלה. זו הסיבה שהקבלה היא כל כך מהותית, כי היא מעידה שיש איזו תכונת חיים ייחודית לאומה. על כן המסורת נשמרת. לא מצד האמינות של המאב לבנו, אלא מצד הרצון של הבנים להיות קשורים לאבות. יש פה איזו תכונת חיים מיוחדת, אבל תכונת חיי האומה היא בוודאי מתגלה בגדוליה. על כן, מה שהם אומרים זה דבר השם. יש רמז מפורסם בספרים. מפי הגבורה, בגימטריה, מדרבנן. מדרבנן זה נקרא פי הגבורה. אז זו הנקודה שלכן פה, לראשונה הוא מזכיר לנו פה שאנחנו עושים כל דבר על פי התורה ועל פי חכמים. כי זה משמעות העניין. אל תחשוב שעל פי התורה הזאת, יש לנו הוראה, הוראות הפעלה מאוד מדויקות, לוקחים את הנייר, סעיף א', זה הנקודה. הנקודה החשובה פה זה לא הצייתנות. הנקודה החשובה פה זה דבר השם. שעבודתנו היא מתאימה את עצמה אליו. ודבר השם זה החיות האלוקית, הייחודית, לאומה המחוללת את מצוותיה, בצורת עבודתה, בצורך הדקדקנות בה, שמי שמעצב אותה זה התורה וחכמים, כי הרוח האלוקי זורם בדרכם. אז זו הנקודה פה. זה מה שהמשכילים אמורים להסכים. עצם זרם החיים האלוהי המתגלה בכללות דורות האומה, מתגלה באופיו האידיאלי העדין ברוחם של חכמינו. בעוד נפשם, או מות שאיפותיהם, או כי רוח האומה יתגלה בגדוליה. ומאחר של שיטת רבנו, סוד המשכן ועבודת הקורבנות שבו, הוא עוד יסביר את זה בריחות גדולה במאמר שני, אבל פה ככה נותן לנו כדרכו. הזלפה הראשונה, אז סוד המשכן עבודת הקורבנות שבו כסוד ועניין המצוות בכללן, שהמשכן ועובדים בו זה שיא עבודת השם, שיא הדוגמה הראשית הראשונה למצוות. גם האמת היא שרוב המצוות מבחינה כמותית זה מצוות ששייכות למקדש. כיום אנחנו חסרים את רוב תרי"ג המצוות. אבל מה עניינם של המצוות? מה עניינם של המשכן? בעניין של העובדים בו, אם השכינה הייתה בישראל בבחינת רוח חיים בגוף האדם, אז המשכן הוא המרכז המשכין את השכינה, את רוח חיים בגוף האדם. זה מה שיסביר במאמר שלי. עניינו של המשכן, כעניין המצוות בכללן, להמשיך את החיות האלוהית של נשמת העולם בעורקי המציאות. כמו שאמרנו מקודם, להזרים את החיים בישראל, אבל על ידי ישראל, לא רק בישראל, אלא בכל האנושיות, לא רק בכל האנושיות, בכל ההוויה כולו. זה העניין של כל המצוות. ומרכז המצוות, עבודת המשכן, עבודת הקורבנות, להשרות את שכינת זרם שפעת החיות האלוהית בנו. על כן הוא מצביע מה זה השכינה האלוקית בנו. אתה רוצה לתפוס את אופי החיים שלנו? עקוב אחרי מסורת גדולי האומה. עקוב אחרי גדולי האומה. רוח האומה מתגלה בגדוליה. ורוחם היא זאת שמכוונת אותנו, מדריכה אותנו כפרטים מה לעשות. כי הרוח בדיוקה מופיעה על ידם, בעדינותה, בחוכמתה,
בצורתה האידיאלית, בצורתה העניינית, האלוקית, איך שזה מופיע אצלם. כשתראה איך זה אצלם, תבין מה הרוח הפנימית שנמצאת באומה בכללה. אבל כן, אני מצביע על איכות זרם החיות שכינתית זאת. אתם זוכרים? זה כמו שרוח הדברים שדיברנו, למה אתה שם אתה מספר לנו, שאלנו בתחילת הלימוד שלנו עם החבר, למה שאתה מספר לנו על מדרג של הדת שכר? אז מה זה המדרג שלך? דומה, זאת אומרת, חי, מדבר, מה המדרגה חמישית? משה. למה אתה לא אומר ישראל? אני יודע אתה מתכוון ישראל. למה אתה אומר משה? כי הנקודה שאתה רוצה להצביע עליה זה האיכות, נכון? אותו דבר גם פה. הנקודה שהוא מנסה להצביע עליה זה החיות האלוקית. באיפה מתגלה החיות האלוקית? באופייה. אתה יכול להגיד בעם ישראל. כן, אבל אתה לא באמת יכול להפכים בעם ישראל, כן, יש לך תביעת עין על כללות דורותיו מאוד. אבל תפוס את גדוליה ואת רוחם, זה. זה זה. רוח אומה התגלה בגדוליה. על כן הוא מצביע על איכות, זרם חיים שכינתית זו, המתגלה בעצם מסורת הרוח הנמשכת מדור לדור בישראל, בהווייתם וברוחם של חכמינו. פי חכם מקור חיים. איזה חיים? חיים אלוקיים. לא חיים ביולוגיים. האינפורמציה המדויקת, איך אתה יודע שמה שיש להם זה נכון? כי הם לא שקרנים. זה נכון, הם לא שקרנים. כי יש להם מסורת. זה נכון, יש להם מסורת. אבל אם לא הייתה להם מסורת, אני רוצה להגיד אם לא היו שקרנים, כן היו שקרנים, אבל לא לפני, גם אם לא הייתה להם מסורת, הם המסורת, החיות שלהם, זה העניין. לא רק מצד שהם עושים אינפורמציה. הם האופי של האומה. מה שהם אומרים, זה המקור. רב צבידה היה מספר, פעם שאלו את קצת חצופים, שאלו את החבצה, את רבן, מה המקור שלה? אז זה מקור. זה מקור. חפץ חיים אמר. מה, מי לימד? אם הוא אומר, נכנס לו קודם אותו. זה כבר לא נעים. הוא, זה לא טוב שהוא לא יגיד את זה, אבל אנחנו צריכים לדעת את האמת. הלב של החפץ חיים זה הקדוש ברוך הוא. לא אותו דבר. האינפורמציה, ולכן, תגיד, אולי הם טעו, סך הכל בני אדם, לא? כן? בטח בני אדם. לא יכולים לטעות, יכולים לטעות. קודם כל, אם הם אמרו, זה דבר השם. זה קצת דומה למה שאנחנו מכירים, אתם יודעים, בקידוש החודש. אפילו מוטים, אפילו שוגגים, אפילו מזידים. אין לי מועדות, אלא אלה. למה? כי התורה זה הם. החיות האלוקית מופיעה בהם. על כן דעתם זה דעת תורה. זה כבר לא משנה. באותו רגע שיש לך אמון שהוא חכם חכמי ישראל, יש חכמים בשורכים, אבל במקום שהוא עושה על פי כוונתו והבנתו, אז זה דבר השם. האינפורמציה המדויקת שבידם אינה אלא נגזרת מרוח החיים האלוהית הנמשכת בהם ומהם, עלינו ועל בנינו ועל כל דורות דרך ישראל ועל דרך. כן. וככל שיורד גם השכינה בישראל, אז גם הרבנים החכמים פחות יכולים לחדש דברים. זאת אומרת, כשיש נביא אז הוא יכול אפילו לחדש מצוות, וכשזה יורד דבר לב. לא, יורדת השכינה וברי נבואה, דוגמה, אבל יש גם חכם לדבר עצמו. אתה מתכוון, מתמעטת, לא יורדת. יורדת זה להפך, היא יותר שוכנת בה. מתמעטת, פורחת השכינה. יכול להיות. כן, אני יודע, ככל שהיא מתמעטת. מתמעטת החוכמה, מתמעטת הקדושה. אז זה מכינה לי, אתה מבין? יש נביאים, יש תנאים, ואנשי כנסת הגדולה, ויש תנאים ומוראים. וצבוראים, וגאונים, וראשונים, ואחרונים, ואחרוני אחרונים, ואלה לא יכולים לחלוק על אלה, לא יכולים לחלוק על אלה, לא יכולים לחלוק על אלה, לא יכולים לחלוק על אלה. ולחינם, עוד בתקופת הגמרא, היו ממציאים הלכות. וכל מיני דינים, מים אחרונים, מי המציא מים אחרונים? וגמרא נמצא הלכה גמורה, מוקצה, מי המציא מוקצה? וחכמים. לגבינו, אתה נוגע מוקצה, אתה מחלל שבת. כן, תזכיר לי. שאול. שאול, כן. אני
ברור. למה מנהג? למה מנהג ישראל תורה? כי אם זה מתקבל במסורת האומה ברוב דורותיה, זה סימן שמתאים לתכונת העצמית של האומה, לרוח השם אשר על האומה, זה ברור. אבל מי יקבע שמנהג הוא באמת מנהג? חכמים. עם ישראל. חכמים, הם יגידו שעם ישראל נוהג את זה. אבל בסוף דבר אין את זה אותו מעמד גם. למה אין אותו מעמד? מנהג. למנהג אין? בוא אני אשאל אותך. שמעת על איזה מנהג שלא נמצא לא ב... לא בתורה, לא בנביאים, לא בכתובים, לא במשנה, לא בגמרא, לא בדברי הגאונים. לא מדויק, כן בדברי הגאונים, כי היה גאון אחד בסוף תקופת הגאונים. תקופת הגאונים רק הוא לא נחשב גאון, אבל באמת זה, הוא נקרא רבנו גרשו מאור הגולה. שמעת עליו? אתה יודע שהוא המציא רעיון שאסור להתרתן עם למעלה מאישה אחת בו זמנית. אתה יודע ש... זה כיום דין גמור. מה אתה אומר? מישהו יעבור על זה. על מה הוא יעבור לפי דעתך? על מנהג, על דרבנן או על דאורייתא? מה התשובה הנכונה? הוא יעבור על דאורייתא. איך זה כתוב בתורה? כתוב בתורה, נזכר באחרונים, שמתי שזה מנהג שמתקבל על כלל ישראל, קהל ישראל טוטאלי, כמו מנהג של רבן גרשון, שבאמת הוא רק תיקן למאה שנים, וכבר מזמן זה בטל. אבל עם ישראל המשיך, הוא הפסיק, עם ישראל המשיך. ועד דור אחרון, אז היה הרבה קהילות שזה לא היה נהוג שם. דור אחרון הגיעו למדינת ישראל, זה חוק המדינה. אז כיום זה בכל מקום. אז זה מה שנקרא, התקבל על דעת הציבור כולו. זה נקרא, מנהג טוב שנהגתי שלוש פעמים, ולא אמרתי בלי נדר, אז מה זה הופך להיות? חובה. סליחה? חובה. זה נקרא חובה, או איך זה נקרא בשפה הלכתית? דבר, מנהג טוב, שנהגתי שלוש פעמים ולא אמרתי בלי נדר, איך זה נקרא מבחינה הלכתית? נדר. נדר. תדע לך שיש נדר שאפשר להתיר אותו. וזה מה שעושים בטלת נדרים. אבל נדר, על דעת הציבור, אי אפשר להתיר אותו. מתי שהציבור נוהג מנהג טוב שלוש פעמים, אין להתיר אותו. עכשיו מי שהמנהג הזה שהציבור קיבל על עצמו, לא לשאת נשים, למשל, אז כיום שמישהו יעבור על זה, אז הוא עובר על נדר על דת ציבור, שזה איסור דאורייתא. אז אתה רואה שמנהג ישראל תורה, דין דאורייתא. יש בכוח מנהג להפוך, כך נזכר באחרוני, יש בכוח מנהג להפוך דרבנן לדאורייתא. אבל פה זה אפילו לא דרבנן. אז הנה, בואו למד. זה לא כמו שההמון הרחב קושב. שלא לדבר על זה שהגמרא בכלל אומרת, שחיבה דרבנן קשה מדאורייתא. ממהרים להעניש ומענישים חמור יותר על דרבנן יותר מאשר דאורייתא. אנשים אומרים, טוב, דאורייתא, איסור ממש, לא עושים, אבל דרבנן. הרבנן הזה, משלמים את זה, משלמים את זה כלפי שמיה, חמור יותר, מהר יותר וחמור יותר. כן. לא מספיק הבנתי מה שהרב אמר בהקשר שהתלמיד מקבל נערה, והתלמיד גם צריך לדלות את רוח הדברים. כן. כי לכאורה, ברוח הדברים, אם הבנתי בפשטות, שגם תלמיד יודע לתלות מה שרבו לא אמר, אבל רבו ודאי גם יגיד את זה. לא בטוח. הנה, הסיפור שהיה עם רבי אליעזר, או משה רבינו עם רבי עקיבא. אז הם לא, הרבנים שם לא, שומעים דברים חדשים, עמומים, איפה אתה אומר את זה? לא יודעים. לא שמעתן אוזן מעולם. גם לא של רבו לא שמע את האוזן הזה. אוזן רבו גם לא שמע את הדברים. רק הוא תופס את רוח הדברים וגוזר מהם מסקנות שרבו לא חשב עליהם. אבל בעומק העניין, זה זה. אחרי שהוא אומר, יבוא רבה, זה מה שמספר על, כתוב על רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, ששם אחד אליעזר, משה ראה ברוח קודשו, אמר, הלוואי שיצא זה מחלציי. אז ודאי, או כמו שמשה רבנו אומר בהגדה על רבי עקיבא, יש לך אדם כזה ונותן את התורה על ידי, וואו, יותר גדול ממני.
ודאי מתפעל ממנו. הוא אומר, מה? אני לא יודעת מה לי על דעתי. הוא צודק. יש מצב כזה ש... נגיד, כביכול הקטנים מחכימים את הגדולים. והענפים בעץ מגיעים בצמרת, היא כולה יונקת מהשורש. אבל היא רואה דברים שאין את זה, השורש לא יודע שיש בה את זה. זה גם נראה כאילו רק סוג של אינפורמציה, שאני כבר כאילו מנסה לחשב חישובים שהרב שלי לא מצליח. בסדר, אני מנסה להגיד שאתה לא יודע לחשב חישובים, אלא אם כן אתה תופס את רוח הדברים. והם הרוח, אז מהמקור, הם המקור. השם זה המקור, דבר השם זה המקור. דבר השם הוא לא בהכרח מופיע בצורה אינפורמטיבית בדורות הקודמים. אבל האופי הוא עובר מדור לדור. כמובן דברים מסוכנים, זה שר לכל טיפשים ורשעים. תשמע, אני מבין את רוח הדברים ויכול לעשות כל מיני דברים. מי ישפוט את הדברים האלה? רוב החכמים, שיש בין חכם חוכמתיים, ופתאום יודע לדרוש דרשותיים ולמציא המצאותיים, אז יבואו חכמים ויגידו שזה לא. ואז יהיה ויכוח, הוא אומר כן, והם אומרים לא, הדורות ישפטו. זה לא רק אינפורמציות שאתה מחדש, מחדש הנהגות, אני יודע מה, לא... בסדר, יכול להיות הרבה דברים. מה קרים בשלמה, נכון. בסדר, מה זה אינפורמציה? הנהגות, הוא אומר ידיעות שעל פיהם צריך לעשות ככה, לעשות ככה, לחשוב ככה, לחשוב ככה, כל מיני דברים. מה זה קשור דווקא לרוח הזאת שנמשך? מה זה זה קשור? מה זה המילה זה? למה אתה מתכוון בזה קשור דווקא? זה שהוא לומד מרבו, והוא יודע לעמוד על דעת רבו אפילו בדברים שרבו לא דיבר, לגזור מסקנות כאילו דברים כאלה. איך זה קשור לרוח אלוהית המשכת בעינים? כי מה שהוא ממשיך מרבו זה את הרוח האלוקית. הוא לא ממציא מהמוח שלו. הוא קולט את הרוח הדברים, הוא קשור בכל מין נפשו, מרוחו ונשמתו אל רבו ואל כל מסורת הדורות כולם. והוא עכשיו אחריות אליו, והוא... מפעיל את שיקול דעתו ואת מציאותו וקריאת המציאות שלו, והוא עכשיו מכריע. תמיד הקונסטלציה של המציאות היא תמיד לא, תמיד חדשה. כמו המשל הזה של מה שאנחנו אומרים פה, זה כמו עץ. כל שנה עץ נמצא במקום אחר, לא איפה שגזעים, משורשים, קיצור. הכל צומח, חיי עולם נטע בתוכנו. המטע הזה הוא מטע שהולך וצומח מדור לדור. והרוח נמשכת. והתכנים יכולים גם להשתנות, אבל התוכן לא משתנה, התורה לא תהיה מחולפת, אבל יש מצב שמצוות בטלות לעתיד לבוא. מי יבטל אותם? חכמים, אבל התורה לא תהיה מחולפת. כי הרוח היא זאת שאומרת, תדע איך חדש, איך לדרוש, איך לקבוע דברים שהדורות הקודמים לא קבעו. אבל הרוח לא תהיה מחולפת, התורה לא משתנה, רוחי אשר עליך ודבר שמתי בפיך. כך צריך להבין את זה. ושוב, במקום שתהיינה סטיות, יכול להיות שיהיו סטיות, אז האומה במסורת רוב דורותיה הדברים מתבררים. בדור מסוים אפשר לעשות פרצופים של מחלוקת, אבל אם זה מחלוקת לשם שמיים ומחלוקת של כוח ועדתו, אז לפעמים טוב, בדורו של משה זה היה חד ומהיר, אבל מה נגיד בדורו של דואג ואחיתופל, לא היה כל כך קל להכריע, הם היו ראשי הסנהדרין, נקפו דורות והוציאו אותם כמו שההיסטוריה הישראלית הוציאה אותם. דואג ואחיתופל. אם היית באותו דור, היית יכול להתבלבל. נקד שלא, הוא זה, הוא גדול הדור, הוא זה, כל מיני שיקולים יכול להיות. אבל פרספקטיבה היסטורית רחבה, הדברים יכולים. ממשיך רבי יהודה לוי, ממשיך החבר, וכן תכונת המשכן כולה הוראתה למשה בהר. המשכן והאוהל, השולחן והמנורה והארון, חצר המשכן ועמודיו ומכסיו וכל מלאכותיו, הוראו לו רוחנית והוא עיצב אותם גשמיים כפי שיוטבו לו. תוכן נשמתי רוחני אדיר
שנשמת העולם מתגלם ומשתקף במבנה המשכן וכליו. שוב, כמו שאמרנו, השכינה הייתה בישראל בבחינת רוח חיים בגוף האדם. מה זה משכן? זה מרכז שכינה, משכין את השכינה. השכינה, מה זה השכינה? המגמה האידיאלית הנשמתית הפועלת בכל המציאות לובשת צורה ארכיטקטונית במשכן. אין הכוונה שמה שהוראה משה בצורה רוחנית היה מצג שידמה לו את המשכן וחיליו ארכיטקטונית. אתם מבינים? כזאת הוא פתח את המחשב שלו והראה למשה בתלת ממדי, כמו שעושים כיום. עכשיו תבין, כך תמנה. הוראה לו רוחנית. אז זה היה מסע, אז היה רוחנית, אני יודע. הולוגרמה. זה לא הרעיון. אין הכוונה שמה שהוראה משה בצורה רוחנית היה מצג שהגמל לו את המשכן וחיליו ארכיטקטוני, ובזה ניתנה לו הכשרה תיאורטית ליצור הטכני. שמיים קיבל קורס באדריכלות, ירד לארץ וביצע. כי גם כאן ראוי להבין את מושג הראייה הוראה לו למשה. הוראה זה הטייה של המילה ראייה. בואו נשאר באוריינטציה שקנינו בתחילת הספר על מה זה הראייה של רבנו. גם כאן ראוי להבין את מושג הראייה כפי שערכנו בהסבר מושג זה לאל בתחילת דברי החבר. ונכון יותר להבין שמשה רואה בראיית הלב הנבואית. קיבלה, מה רואה את זה בעיניים? כשנדבר אליו, הוא רואה, הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בעיניים, רואה את זה בעין ליבו, שכלו, בנבואתו. אז הוא רואה בראיית הלב הנבואית את הסטרוקטורה הנשמתית הנתבעת לגילום בזרם חיי המציאות הממשית. הוא מבין מה האופי של רוח החיים. ואז הוא יוצא, יודע ליצור מין משל כזה, משל ארכיטקטוני. לנמשל, שהוא הוראה לו רוחני. ואומנם מתוך כך הוא יודע את צורת הלבוש, שמערכת נשמתית זו צריכה להתלבש במבנה הממשי של המשכן וכלה בעבודה הזאת. הדברים האלה זה לא המצאה שלי, הרמב"ן אומר את זה. אמרו חז"ל בברכות, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ, והעניין המשכן ירמוז באלו, והוא יודע ומבין סודו. על פי שיטת רבנו, עולה פירוש ישר, פשוט וישר, לדברי חז"ל, יפסיקתא. כתוב, ויקל משה, תבוא קהילת משה ותכפר על קהילת אהרון, לכתיב ויקהל העם, ויקהל העם אל אהרון. תבוא אמירת משה, לכתיב ויאמר עליהם משה, תכפר על אמירת אהרון, שאמר, ויאמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים. תבואו אלה הדברים ותכפר על אלה אלוהיך ישראל. יבואו זהב התנופה ויכפר על העגל הזהב. כך היא מפסיקתא. אז על פי שיטת רבנו עולה פירוש פשוט ישר דברי חז"ל, אומרים שמצוות המשכן באה לכפר על חטא העגל. כי כעניין התשובה הגמורה באותה אישה ובאותו מקום, אתם יודעים, כמו שאומרת הגמרא, אומר הרמב"ם, בהתאם לחטא כפרתו, אז הם חטאו בגישת טעות לעניין המשכן, ואתה הם עוסקים בבנייתו בצורה מתוקנת, הכל כדבר השם אל משה. זה הנקודה. מה היה חטא ההגה? יוזמה, פרטי, סברות. לא, עכשיו כדבר השם משה, כל הזמן כדבר השם משה. ממשיך רבנו, ובדומה לזה גם הבית הגדול אשר בנה שלמה הוראה דוד צורתו רוחנית. וכן הבית הקדוש, הבית העולמי הנצחי, אשר יועדנו בו, הוראה צורתו ותכונתו, הנביא יחזקאל. עניין משכן הוא משך וגילום השראת השכינה בישראל באופן ארכיטקטוני. ומן המשכן אל המקדש הראשון ועד המקדש השלישי. אך לכאורה לא ברור מה זה קשור לנושא. הלא עשו כאן החבר בסקיצה תמציתית על עניין עבודת הקורבנות במשכן, והדגמת המעשה הרצוי בעבודת השם במשכן. הוא בא להגיד לו, כן, נכון, אצלנו זה לא המצאה, זה לא סברות, זה לא כוונות שם שמיים, זה הכל כדבר השם. אז אתה מספר שאיך קיבלנו את המצוות.
פתאום מתחיל לספר, תראה, לעתיד לבוא גם כן, יבנו לנו בית מקדש שלישי. אמנם יש לתרץ בפשטות שהוא מזכיר זאת כדרך אגב. מותר לה? מה? אז הוא מזכיר גם כדרך אגב. לומר שאין לסברה אנושית כל הגד בעבודת השם, וכי בעבר, כן לעתיד. על כן תמיד כל הקשור לבניין המקדש צריך להיות בבחינת הכל מכתב, מיד השם עליי יסכיל, כל מלאכות התבנית, כמו שכותב דוד המלך בדברי הימים. כמו שאומר דוד המלך, הוא מובא בדברי הימים. אך יש לומר שצפון כאן הגד נוסף. תפוחי זהב. כי על רקע הכרזת המלך בסימן הקודם, מצאתי, הגעתי אל מעיין החיים אותו חיפשתי. ואחבר להרחיב ולהעמיק בעניינו של המעשה הרצוי. מצאתי את המעשה הרצוי. יש לי קריטריון למעשה הרצוי. אני יודע שאני צריך להיות קשור בחיי עם ישראל ולהתנהג על פי איך שעם ישראל מתנהג, ובזאת אני יודע שהמעשה שנגזר מאופי החיים האלוקי שחי באומה הזאת הוא הרצוי. אז מצאתי את התוואי, מצאתי את המקום, הכל נפלא. החלום שלי התגשים. אז כיוון שהוא הגיע, אז החבר אומר לו, רגע. הוא אומר לו, נכון שמצאת. אני לא בא להגיד שלא מצאת, אתה צודק. אבל בוא תבין שמצאת יותר ממה שחיפשת. כי באמת האמת היא עוד גדולה ממה שהחלום שלך חולם. נכון שמצאת. אך בוא והבן בצורה טובה ועמוקה מה באמת מצאת. כשאנו מדברים על המעשה הרצוי, על עבודת השם, המשמעות האמיתית ומלוא שיעור הקומה של זה, זה עבודת ישראל עמך. אתה חיפשת מעשה רצוי, מה אני אעשה בחיים? איך אני אעבוד את השם? ומה שמצאת פה זה לא איך אתה. יש פה אזור, יש פה פתרון לבעיות שלך. יש לך שאיפות לעבוד את השם, עכשיו אתה יודע איך לעבוד את השם. זה נכון. אבל המקום הזה לא נוצר בשביל שאתה תוכל לעבוד את השם. זה לא המטרה. זה אולי תוצר לוואי של העניין. אבל המסגרת היא עסוקה במשהו הרבה יותר גדול מזה, מלפתור את הצרכים האישיים של בני אדם שרוצים לעבוד את השם. כי פה אנחנו עסוקים במערכת שהיא מגלמת את עבודת ישראל עמך. שרק היא, עבודת העם כעם, רק היא ורק היא לרצון תמיד. אך ישראל עמך זה, הוא משך החיות האלוהית. כי זה לא אני יהיה משך החיות האלוהית. אתה כפרט, אתה כלום. אבל האומה כאומה, היא ממשיכה את החיות האלוהית. והחיות האלוהית זאת, אינה רק ישות לאומית חשובה מופיעה במרכז ההיסטוריה. וזה מה שהבנת ממני עד אתה. כלומר, לא כפי שאתה סבור עכשיו, ממה שהתברר לך מכל דבריי עד כה, שמסגרת ההיסטוריה הכללית מופיעה אומה שפלאיות החיות האלוהית בולטת בה. על כן אתה יודע, פה מופיע דבר השם. ואנו עסוקים במעקב אחר אופי החיות האלוקית שבאו מתוך עמידה על תנועותיה ונאמנות להם, אנו קוראים להשתדל לצאת בעקבותיה ולהתאים את תנועות חיינו המחשביים והמעשיים לתנועותיה. אם כך הבנת את הדברים, זה הבנה טובה, מה אתם אומרים? כן, זה הבנה טובה, אז הבנת טוב, אבל לא מספיק טוב. זה טוב, חשוב מאוד, מצוין שהבנת ככה, עכשיו תבין עוד יותר מצוין. יש להבין עוד מעבר לזה. לא שהחיות האלוהית מתגלמת במרכז ההיסטוריה באמצעות הפרט המרכזי של המציאות שהוא העם הישראלי, אלא להפך. יש לך מבט, יש פה את הגורם המרכזי בהיסטוריה האנושית והעולמית, זה עם ישראל, ממילא עכשיו תתנהג על פי הכללים שלו, אתה מסודר, אתה בחברה האלוקית. זה לא המבט שלנו. לא שהחיות האלוהית מתגלמת במרכז ההיסטוריה באמצעות הפרט המרכזי של המציאות שהוא העם הישראלי. מה זה הפרט המרכזי של ההיסטוריה? עם ישראל. אם אתה מבין ככה, אתה מבין נכון? נכון, רק לא מספיק נכון. אלא
איך תבין את התמונה כמו שצריך בצורה מלאה? אתה צריך להבין את התמונה הפוך. ההיסטוריה כולה אינה אלא פרט של ההוויה. וההוויה היא מופע של החיות האלוהית הכללית, הכוללת כל. הכללות זה החיות האלוקית. היא מתגלה בהוויה כולה ומתרכזת בהיסטוריה. היסטוריה זה מאורעות שקרו לבני האדם. אז ההיסטוריה זה דבר פרטי לעומת כוח החיים שנמצא בהוויה כולה, וכוח החיים שבהוויה כולה זה דבר פרטי לעומת החיות האלוקית ממקורה, החיות הכללית, הכוללת כל. עבודת ישראל עמך היא תנועת העיבוד החיות הכללית הזו. היא לא עבודת השם כמו שאתה חושב, עבודת עבד, שעומדים פה ומצייתים להוראות, לאינפורמציה האלוהית שהגיעה אלינו ומבצעים את כל הפעולות שנצטווינו לעשות, נקודה. זה לא הגדרת המושג עבודת ישראל עמך. עבודת ישראל עמך זה מלשון עיבוד, שכלול, פיתוח. יש בזה אלמנט צייתני, אבל זה לא הנקודה העיקרית. עבודת ישראל עמך היא תנועת עיבוד. עיבוד של מה? עיבוד של החיות הכללית הזאת, החיות האלוקית המתגלמת ומצטמצמת בהוויה כולה, שמתגלמת ומצטמצמת בהיסטוריה האנושית, שמתרכזת בחיות הישראלית. אבל החיות הישראלית עכשיו מתרכזת בגדוליה או במרכז חייה, שהוא הלב המשכן, והעבודה בו היא מאבדת את כל זרם החיות האלוקית הזאת. זהו העניין האלוהי המתגלה בנצח ישראל, כלומר בזרם החיים הכולל את כל דורות האומה מראשית ועד אחרית כאורגניות אחת. ועבודת ישראל עמך זו עבודת הנצח של כללות כל הדורות, ההולכת ומכוננת את נשמת כל היש הקוסמית אל עניינה ותכליתה של החיות הישראלית. וממילא מנת לתפוס את רוח הדברים ועניינם, עליך להרים את המבט להקפה טוטלית של כל מה שהיה, הווה ויהיה. ולהבין שעבודת המשכן ועבודת המקדשים, את עבודת בית המקדש השלישי, היא כולה עבודה אחת. אז זה לא סתם הערה, דרך אגב, נזכרתי, אתה יודע, לא רק פה אנחנו לא ממציאים המצאות מעצמנו, גם לעתיד לא נמציא המצאות מעצמנו. מה שהוא מדבר על עבודת המקדשים כולה, כי אין יש אלא עבודה אחת. שעדו בעצורתה מלאה, היא תתברר לעתיד לבוא. גם כסכום כל מה שהיה מדור לדור שישבח מעשיך בדור ודור אמונתו וכל מצוותיך אמונה, וגם בגלל שזה הגיע לכל התורה כולה הבל לפני תורתו של משיח. והמסקנה שתהיה בסוף, האיכות שתהיה בסוף, היא שופכת אור רטרואקטיבית על כל מה שהיה לפני כן. רומז החבר למלך, עמוד על האופי האלוהי ההולך ומתגלה פה. מצאת דרך איך לעבוד את השם. מזל טוב לך. אנחנו נמצאים פה משהו אחר לחלוטין מלעשות לאנשים מאושרים בחייהם. כי מצאו דרך איך למלא משמעות ולהיות קשורים לקדוש ברוך הוא. אנחנו עסוקים פה בחשיפת האלוקות עצמה, כפי שהיא מתגלה בכללות ההוויה, מתרכזת באנושות כולה, מתרכזת בעם ישראל ומקבלת על ידי עבודת עם ישראל בכללות כל דורותיו כפרויקט אחד את צורתה האידיאלית האלוקית. וזה אנחנו עסוקים פה. אנחנו עסוקים באופי האלוהי הולך ומתגלה, צופה מראשית אחרית, כי האחרית היא הראשית. בית המקדש השלישי הוא הכי מעניין. כל הבתים זה רק הכנה אליו, זה התקדמות אליו. הכל מתחיל מהעתיד. זה לא סתם. היסטוריה של עם ישראל מאיפה היא מתחילה? תיבוא אל בני ישראל ואמרתי אליהם אלוהי אבותיכם ונגלה אליכם ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם? דעתי להתגלה, נכון? אז גם פה, אתה מדבר על עבודת השם? זה לא פריבילגיה, דרך אגב. זה המרכז של כל הרעיון. בית המקדש הראשון, המשכן, מקדש, מקדשון, מקדש שלישי, אנחנו בתודעה אחת.
מתוך כך אנחנו מתחילים את המשכן ואת העבודה בו. אנחנו בעבודת כל הדורות כולם כפרויקט אחד. זה נקרא עבודת ישראל עמך, וזה נקרא עבודת השם שלנו. חיפשת עבודה פרטית, מצאת עבודה אפילו לא חברתית, אפילו לא לאומית של דור, אלא של נצח ישראל. זה עמך, זה עבודת השם. ובשלבי הופעתו, שלבי הופעתו של הבניין השלישי, מופיעים כל איכויות החיים האלה. בזה אנחנו עוסקים, זה מלוא משמעות והעניין של המעשה הרצוי של עבודת אלוהים שבישראל. יש הפרש בין מה שהנשמה היהודית בכלי הגוי שלה, מה היא קולטת ומה היא מדמיינת במושג המעשה הרצוי, ובין מה, איך המושג הזה, כי הוא נמצא באזור האותנטי של הדברים שלנו, במקור אצלנו. זו תפיסה אחרת, זו תפיסה משודרגת לאין שיעור. טוב, עד כאן הגענו בפעם הקודמת. זה היה בסדר הפעם? או צריך פעם שלישית? בהצבעה לעובדות אלה, כי מקדש שלמה נבנה על פי הצורה שרואה דוד, וכן יחזקאל למנבא את צורת בית המקדש השלישי, ישנה לכאורה, זה הרע מהצד, מה שאני עכשיו מקריא לכם. יש לכאורה הוכחה כדברי ריאל נגד דברי הרמב״ם. הוכחת מחץ שהרמב״ם טועה. שנביא שהורה הלכה לפי שיטת הרמב״ם, דינו בחנק. אבל אתה רואה שהכל מיד השם עלי יזכאל. אבל לבנות בית המקדש זה עניין הלכתי. אז איך זה תלוי במה שהכל מיד השם עלי יזכאל ברוח הקודש, בנבואה, מניות ברמה, שמואל ודוד, הם אלה שמתכננים בית המקדש, שעשיתי ידרי עבודה בו. ובכלל, בית המקדש השלישי, יחזקאל היה צריך לחנוק אותו לפי הרמב״ם. היא מתחיל להגיד לנו איך ייבנה בית המקדש השלישי? הוכחת מחץ לשיטת רבנו נגד הרמב״ם. כמובן שלא... לא זה מה שיפיל את הרמב״ם. אמנם כותב הרב במשפט כהן שבסוגיה זו ביחס לבניין בית המקדש אין מחלוקת. וגם הרמב״ם סובר שכל הקשור למקדש ולבניינו עד רבה אמור להיות על פי נבואה. כי את שכנו של מקום, את בית המקדש, לשכנות נדרשו ובאת שמה, אומרת הגמרא, שכנו של מקום. אומר הרב, ואני העתקתי פה את המשפט כהן, בהלכות בית הבחירה, הוא כותב ככה, כל אלה הדברים אינם נוגעים לסידורים השכים, כל הדיבורים שנביא שורה או הלכה בחנק, אינם נוגעים לסידורים השכים בבניין בית המקדש. שעל זה שנינו מפורש בברייתא דספרי, פרשת ראה. הרי חידשה כאן תורה שעניין המזבח, מענייני המזבח מסורים הם לנבואה. ונראה שהוא הדין כל ענייני תוכנית המקדש ובעניינו הוא מסור לנביא, גם לדרוש ממנו שיודיע מן השמיים בנבואה, ואין זה נכנס כלל לכלל של אלה המצוות שאין רבין, נביא רשאי לחדש דבר מעטה, ולא בכלל שלא בשמיים היא. בענייני בית המקדש שהתורה חידשה בו לשכנו תדרשו, אומר הספרי, דרוש על פי נביא. והרמב״ם מבין שזה דין גמור. אז הפה שאסר, הפה שהתיר, התורה אסרה לנביא להגיד דבר הלכתי, אבל ביחס למקדש, אז היא אמרה כן, לשכנו תדרשו על פי נביא. אז כל זה לא שייך. וכל מה שנודע על פי נביאים, דרכי הבניין ומידותיו וכל פרטים, אינם נחשבים לגופי תורה. זו שיטת הרמב״ם, חולקים, חולקים, רבינו ברמב״ם. את בית המקדש מצווה התורה לדרוש על פי נביא, וזה מיסוד הספרי על הפסוק, כי אם אל המקום שיבחר השם לקודם מכל שבתכם, לששכנו תדרשו ועד השמה, שהרמב״ם מבין את דברי הספרי האומר, לששכנו תדרשו על פי נביא ועד השמה, תורה הלכתית של מדרש הלכה. כתוב שם, כי אם אל המקום אשר יבחר השם אלוקיכם כל שבתכם, דרוש על פי נביא. מניין שלא תעשה אלא על פי נביא, שנאמר, ויבוא גד ביום ההוא אל דוד, ויאמר לו, עלה הקם לשם מזבח בגורן ארבנה היבוסי. אז כל ענייני מזבח,
זה צריך להיות על פי נביא. ואמר ויחל שלמה לבנות את בית השם בירושלים בהרמוריה אשר נראה לדוד אביו. נראה בנבואה. אז לא זזים ביחס לבית המקדש, יחס למזבחות, שום דבר אם לא על פי נביא. זה שיטת הרמב"ם, אפשר לדבר לפי שיטת רבי יהודה הלוי. כתבתי פה הערה, וכאן נגזר העיקרון שכל ענייני בית המקדש צריכים לעשות על ידי נביא. ועל כן היה הרב ציודה מרעיש נגד המחקרים על מקום המקדש שהוא מזבח וכדומה, והוא אומר שהדברים האלה אסורים מדברי הגמרא בברכות מדין ורקיקה מקל וחומר. זה נקרא רקיקה. הגמרא אומרת לא ייכנס אדם להר הבית לא במקלו שבידו ולא בנעלו שברגלו ולא במאות הצורים לו בסדינו ובפונדתו מופשלת לאחורה ולא יצאנה קפנדריה. ורקיקה מקל וחומר, ממנעל, מה מנעל שאין בו דרך ביזיון? אמרה תורה, של נעליך מעל רגליך, רקיקה שהיא דרך ביזיון, לא כל שכן. המחקרים האלה הם כריקה, דרך ביזיון, והם אסורים מקל וחומר, כי הם הורדת ערך, פגיעה בכבוד, זלזול בכל עניין המקדש. הם עלדות על אי עמידה על כך שבית המקדש הוא עניין אחד עם הספירה הנבואית. ועל כן רק מתוכה הוא חייב לבוא. על כן, ככל שמאמרים מחקריים כאלה נעשו על ידי תלמידי חכמים גדולים יותר, והבאת סברות למדניות, היסטוריות, גיאולוגיות, ארכיאולוגיות, בניסיונות בירור מקום המזבח והמקדש, כך היה זה יותר למורת רוחו של הרב ציודה. כי זו עדות יותר עמוקה לחוסר ההבנה שלהם בסוגיה כל כך חמורה. שוב, צריך להבין, כי זה לא רק עניין טכני, יש מצווה, עוד פעם, אתה יכול להבין, יש מצווה, צריך להיות על פי נביא. זה לא רק עניין טכני, זה עניין מהותי, כי כל עוד לא תחזור נבואה, אז לא חזרה השראת השכינה, לא חזרה השראת השכינה, אז מה אתה בונה פה עצים בענים? כדי שכמח תחום תחנת, מכדי שרוף צרפת? כל הנקודה להחזיר את הקדושה הכלל ישראלית, ואינדיקציה לדבר, זה שתהיה נבואה. ועל כן גם מבחינה הלכתית, אתה לא יכול לזוז ביחס להר הבית כלום, שלא על פי נביא. זה גם הנזק הגדול שבכל בעלי הכוונות הטובות לשם שמיים.